שלום חברים, בסרטון הקודם דיברנו על 5 הענפים של הרפואה הסינית, והיום נדבר על אחד מהם, על הדיקור הסיני. מכונה אקופנקטורה, בלטינית זה אקוס מחט, פנגר זה לדקור, שיטה שהומצאה בסין לפני 5,000 שנה, התחיל לי כנראה כמו כל דבר ניסים וטעייה, ראו שלוחצים על נקודה מסוימת או על אזור מסוים בגוף, זה משפיע ועושה פעולה, וככה מיפו לנו את כל הגוף, ובנו בעצם את סכימת נקודות הדיקור, שיטה בטוחה, יעילה, אין פה תופעות לוואי, מחטים כמובן חד פעמיות, מתאימים את גודל המחט בהתאם למטופל, לרקמות הגוף שלו, לגיל ולבעיה שאנחנו רוצים לטפל בה. המטרה של הדיקור הסיני היא לאזן אותנו מבחינת גוף נפש. מי שלא מכיר, מי שלא התנסה, ממליץ. בסרטון הבא נדבר על שאר הדברים, נתחיל מהצמחי מרפא סינים. יום טוב.